שנשאיר משהו? ברור. את כל המילים היפות הייתי רושמים, הייתי יודע לקרוא אותך בין השורות, בורחת תמיד לאותו המקום, עולם מאבד את עצמו, אנשים מחפשים רגיעה מזויפת, ואת ביניהם לא תגיע רחוק. תסתכלי עליי, אני אתן הכל, אם תתני לי קצת יותר. איך הזמן עובר, הכוכבים אמרו שאיתך זה יסתדר, רק בסיפור אחר. וואי, חם. בסדר, אתה עושה מים? לא, לא, תודה. אז יאללה, בוא, אנחנו קוראים. הוא מגלה שנשארתי לבד, ולכן את מי לעזוב, והחיים עבור ליד. אז אני קם והולך אל תוך לילה אחר, דוד גבוה. תגיד לי שיש לך חדשות טובות. ולירח מספר, אני אתן הכל, אם תתני לי קצת יותר, איך הזמן עובר, הכוכבים אמרו ש... וואו. רק בסיפור אחר.